שלום וברוכים הבאים ללוהט במטבח. היום נכין משה בטבע. אתם אולי מכירים אותו כמשה בטבע, אבל אנחנו מכירים אותו כמושיט בקרבולית. אז אנחנו מתחילים בלשים את הנוזלים בתחתית קערת המיקסר ועליהם את כל היבשים. אני מתחילה עם המים, הלאה לביצה. אגב, המתכון המלא עם כמויות והכל נמצא באתר ערוץ האוכל החיים הטובים, אז אחרי שתסיימו לראות את הסרטון הזה, פשוט תעברו לשם. אני מוסיפה גם את השמרים שלי, את הסוכר ואת המלח שלי, ואחרון חביב את הקמח. אוקיי, אנחנו נשים את הבצק עם וב לישה, ככה הוא נראה, ולישה על המהירות הכי נמוכה של המיקסר, עד מהירות 2 מתוך 10 גג. הבצק שלי נראה כבר מאוד מפותח, שזה מה שאנחנו רוצים. בואו נבדוק אותו. אגב, טיפ. כדי לדעת שהבצק מוכן, זה סימן מצוין. אנחנו רוצים לוודא שהוא אלסטי, חלק, ואני פשוט לוקחת חתיכה, ואני פשוט מותחת אותה הכי דק שאני יכולה. אם היא לא נקרעת, מושלם. אם אני יכולה לכוון אותה לחלון שנראה את האור, עוד יותר טוב. בוא נראה. מושלם. עכשיו, אחרי שהבצק שלי פיתח רשת גלוטן, אני יכולה להתחיל להוסיף את שמן הזית. כל פעם אני פשוט מוסיפה שלוק שמן, נותנת לבצק שלי לשתות אותו, לספוג אותו, ומוסיפה עוד שלוק. אוקיי, אז הבצק שלנו מראה מת, שזה מה שאנחנו רוצים. כל עוד הבצק שלנו עדיין מבריק משמן זית, סימן שהוא לא סיים לספוג אותו, ואנחנו כבר שם. בגלל שהוא כזה מתוק, אני יכולה להוציא אותו בקלות מהמיקסר. הנה, תראו, גם נקי, לא נדבק לי שום דבר. שמה אותו בקערה, מכסה אותה, וביי, נתראה אחר כך. אוקיי, הבצק שלנו תפח, תראו איזה יפיופו. לקחתי פה 6 נקניקיות ארוכות ופשוט חציתי אותן באמצע. אז יש לי 12 חצאי נקניקיות, אני רוצה לחלק את הבצק שלי ל-12 חתיכות שוות. המטרה שלי היא לגלגל אותו לכדורים, פשוט כי זה יהיה הכי קל. שמתי את כדורי בצק שלי בצד, נתתי להם קצת לנוח 5 אפילו 10 דקות, ואז אפשר להתחיל לרדד אותן. אז בואו נתחיל, אני לוקחת מערוך, ואני פשוט מתחילה לרדד לרצועה. אחרי שרידדתי לאליפסה, אני מהחלק הרחב מגלגלת אותה לכזה צילינדר לרצועה, ואני פשוט מתחילה לרדד. היא לא צריכה להיות ארוכה מדי, ברגע שהיא באורך כזה, אני לוקחת נקניקייה ואני פשוט מתחילה ללפף אותה. אני שמה כאן את הקצה של הבצק, שמה את הליפוף הראשון ממש על הקצה כדי שהוא לא יברח, נותנת פה כמה שאני יכולה, במקרה הזה 2.5, וגם את הקצה השני אני מחביאה בפנים. ואז יש לי מושיט בקרבולית. בשלב הזה אני מחמם את תנור ל-180 מעלות ואני מברישה שכבה ראשונה של ביצה. ובזמן שהתנור שלי מתחמם, השכבה הזאת של הביצה קצת מתייבשת, ושניונת לפני האפייה אני מברישה עוד שכבה של ביצה, ואז המושיות שלנו יוצאות סקסיות, שחומות, מבריקות, אין דברים כאלה. היי! אז אני הולכת לסדר לי אותם קצת בצלחת. מושיט בקרבולית, לא יודעת מה איתכם, אני הכי אוהבת נקניקייה עם קטשופ. אין איך לעשות את זה יפה, פשוט עושים. אני הייתי.